התחלתי את ההקלטה, ואנחנו יוצאים לדרך, וכמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בעצם בין שני ימי זיכרון, ביחד ולחוד. אנחנו רוצים לדבר היום בהקשר של ימי הזיכרון על המערכות המוחיות שקשורות ליכולות כמו חמלה ואמפתיה וכאב אנושי, וגם להגיד משהו על אותן מערכות בדיוק שגם קשורות לרוע ולאכזריות וליכולת שלנו לפגוע אחד בשני. ואני אתחיל להגיד שבני אדם, אני בטוחה שתסכימו איתי, בני אדם הם יצורים מאוד מאוד מורכבים, מעניינים וגם מלאי סתירות וקונפליקטים. ואני אראה לכם שתי תמונות שממחישות את המורכבות הזאת ואת הסתירה הפנימית שיכולה להיות קיימת בתוך כל אחד מאיתנו. אז זאת התמונה הראשונה, שאני מניחה שאתם כולכם מזהים אותה, זה שער הכניסה למחנה הריכוז אושוויץ, איפה שלפני כמה עשרות שנים בוצעו הפשעים המזוויעים ביותר כנגד האנושות, ממש מקום של רוע ושל אכזריות ושל היעדר מוחלט של אנושיות וחמלה ואמפתיה. והדבר הזה הוא דוגמה באמת עד כמה לפעמים אנחנו יכולים לפגוע ולהזיק אחד לשני. אבל לצד התמונה הזאת, אני מראה לכם עוד תמונה, מישהו אולי מזהה את המקום הזה? אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט. אני יודעת שזה קצת קטן וקשה לראות, אבל אולי מישהו שהיה שם בשנים האחרונות? נכון. מישהו כותב בצ'אט יד ושם, זה אכן יד ושם, אבל זה לא סתם יד ושם, זה מקום מאוד ספציפי ביד ושם, והמקום הזה נקרא סדרת חסידי אומות העולם. אז עכשיו כל מי שהיה שם אומר, נכון, זה, קצת קשה לראות את זה מהזווית הזאת. סדרת חסידי אומות העולם היא סדרה של עצים שניטעו על ידי חסידי וחסידות אומות העולם, או לזכרם של חסידי וחסידות אומות העולם, שאלה היו אנשים שכולנו יודעים ש... עשו מעשים מופלאים בתקופת השואה, והסתירו יהודים או עזרו ליהודים לברוח מהנאצים, הרבה פעמים עבור יהודים שהם לא הכירו, אנשים שהיו זרים מוחלטים, והרבה פעמים תוך סיכון החיים שלהם ושל בני המשפחה שלהם, והרבה פעמים האנשים האלה גם נתפסו ועונו והוצאו להורג, ובכל זאת הדבר הזה לא מנע מהם לעשות את המעשה האלטרואיסטי ביותר, וזה שוב פעם, זה לעזור למישהו במצוקה, שיכול להיות, כמו שאמרתי, גם זר מוחלט, על חשבון סיכון החיים שלהם עצמם, והילדים שלהם, וההורים שלהם וכולי. אז שתי התמונות האלה, כשאנחנו שמים אותן אחת ליד השנייה, מראות לנו באמת את הפער העצום הזה שיש בתוכנו בין היכולות שלנו לעשות דברים טובים, לבין היכולות שלנו לעשות דברים רעים. לפעמים, בתוך אותו בן אדם עצמו. ואנחנו נדבר היום קצת על המערכות המוחיות, שכמו שאמרתי, מאפשרות את הקונפליקט הזה, מאפשרות את הסתירה הזאת ואחראיות אליה. אנחנו נתחיל עם דברים שיעשו לך מצב רוח טוב, אחרי זה נלך לדברים שיעשו קצת מצב רוח רע, ובסוף אני שוב אעשה לכם מצב רוח טוב. בסדר, יש לי חוק שתמיד בסוף של ההרצאות אנשים יוצאים בתחושה נעימה, אז אני יוריד אתכם, לא, אני קודם ירים אתכם, אחרי זה אני יוריד אתכם, בסוף אני ירים אתכם שוב, אז ככה תהיו סבלנים. אז אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים באמירה שאם הייתם בהרצאות הקודמות שלי, אז יש סיכוי ששמעתם אותה ממני לפחות פעם אחת, והאמירה הזאת היא שהמוח האנושי הוא מוח חברתי, social brain, אנחנו יצורים חברתיים, ומה זה אומר שהמוח האנושי הוא מוח חברתי? זה אומר שאנחנו נולדים, כשיש לנו ברמה הביולוגית מערכות מוחיות או רשתות מוחיות שמכוונות לעולם החברתי, שעוזרות לי להפעיל כל מיני יכולות שהופכות אותי ליצור חברתי, היכולת להבין אנשים, היכולת לתקשר עם אנשים, הרצון להיות בחברת אנשים, הרצון שיהיו לי מערכות יחסים חברתיות משמעותיות בחיים, וגם היכולת שלי לרמות אנשים, לשקר להם, לנצל אותם לצרכים האישיים שלי, וגם בהרבה מקרים לדעת מתי הם מנסים לעשות לי אותו דבר, מתי משקרים לי ומתי מנסים לנצל אותי,
לצרכים של מישהו אחר, וגם דרך אגב, הרבה פעמים הרצון לעזור לאנשים ולגלות כלפיהם חמלה ולעזור להם לצאת מסבל וממצוקה. זאת בעצם המשמעות של מוח אנושי כמוח חברתי. כמו שאמרתי, זה משהו מולד, זה ממש מכוות בתוך הביולוגיה שלנו, וכאמור, אנחנו נדבר לא על כל המערכות האלה, כי אין לנו חודש, יש לנו רק שעה וחצי, אבל אנחנו נדבר על המערכות העיקריות, ופה אני כבר אומרת, והבנתם את זה מהפתיחה המאוד דרמטית שלי, שלהתנהגות חברתית יש מה שאני קוראת לו צד מואר וצד אפל. זאת אומרת, התנהגות חברתית יכולה באמת לדחוף אותנו לעשות דברים מדהימים לטובת אנשים אחרים, ולהפוך את החברה ואת העולם כולו למקום טוב יותר. אבל התנהגות חברתית יש לה גם צד אפל, והצד האפל הזה יכול באמת להוביל אותנו לפעמים לעשות דברים מזעזעים אחד לשני, ולהפוך את העולם הזה לעולם שמאוד מאוד קשה לחיות בו. והפרדוקס הגדול הוא שמדובר בדיוק באותן מערכות מוחיות. זאת אומרת, אותן מערכות מוחיות שמכוונות אותי לצד המואר של ההתנהגות החברתית, והופכות אותי ליצור אמפתי ואכפתי שיכול להקריב את עצמו למען אחרים, בדיוק אותן מערכות יכולות גם לדחוף אותי לצד האפל, ולגרום לי לעשות דברים איומים ונוראים לאנשים אחרים מסביבי. ואנחנו נדבר על מתי קורה מה, מתי אנחנו הולכים לצד המואר, ומתי אנחנו הולכים לצד האפל, ואיפה ההיגיון פה, כי יש פה איזשהו היגיון ביולוגי מאחורי הדבר הזה. אז אנחנו מתחילים עם הצד המואר, הבטחתי לכם שבהתחלה היה לנו כיף, ואני רוצה לדבר איתכם קודם כל על הבסיס המוחי של שתי יכולות מאוד מאוד חשובות, יכולת אחת שנקראת אמפתיה, והיכולת השנייה שנקראת חמלה. אני אעשה איזושהי הגדרה של שתי המילים האלה, כי הרבה פעמים בשפה היומיומית משתמשים באמפתיה וחמלה כשני מושגים שהם מקבילים אחד לשני, מילים נרדפות. יחד עם זאת, ברמת המוח זה לא ככה, ברמת המוח יש איזושהי הבחנה בין הדבר הזה שאנחנו קוראים לו אמפתיה לדבר הזה שאנחנו קוראים לו חמלה. אז אני קודם אסביר מה זה ואז נחזור למוח. אז כשאני אומרת על מישהו שהוא מרגיש אמפתיה, או כשאני מדברת על יכולת אמפתיה, אני מדברת בעצם על היכולת שלי להזדהות עם הסבל או המצוקה של מישהו אחר, ולפעמים אפילו פיזית להרגיש את המצוקה הזאת כאילו שהיא המצוקה שלי. בסדר? זה בעיקר היכולת להזדהות, מה שנקרא להיות בנעליים של מישהו אחר, להבין מה עובר עליו. אוקיי? ולהבין ברמה הכי עמוקה, ברמה הרגשית, ברמה הגופנית, לא רק ברמה של השכל. חמלה זה בעצם משהו שהולך צעד אחד הלאה, וחמלה זה לא רק היכולת להזדהות עם מישהו אחר, אלא חמלה זה הרצון המאוד מאוד חזק להקל על המצוקה שלו, כן? אז אם אני רואה מישהו סובל, אני יכולה להיות מאוד אמפתית כלפיו, השאלה היא האם האמפתיה הזאת תוביל אותי באמת לעזור לו באיזושהי צורה, וחמלה זה בדיוק הנטייה הזאת, שוב, לא רק להזדהות עם מצבו של מישהו אחר, אלא גם ממש לרצות לעזור לו לצאת מהמצוקה ולעשות משהו לטובת זה. ואנחנו רואים במוח, כמו שאמרתי, הבחנה בין אזורים שמתעוררים כשאנחנו מרגישים אמפתיה, שאלה אזורים שצבועים לכם פה בצבע כחול, השמות לא כך משנים, אז הבחנה בין אזורים שנדלקים אצלנו במוח כשאנחנו מרגישים אמפתיה, בכחול, לבין אזורים אצלנו במוח כשאנחנו מרגישים חמלה, שאלה האזורים שמסומנים בצבע אדום. אני כרגע לא אתעכב על ההבחנה בין האזורים האלה, כי אנחנו תכף נחזור לזה, אבל רק חשוב לי להגיד שיש בעצם הבחנה בין שני התפקודים האלה. אנחנו זיהינו את הרשתות המוחיות האלה, ופה אני רוצה לתת קרדיט לחוקרת, כנראה אחת מחוקרות המוח המובילות בעולם בתחום של אמפתיה וחמלה, חוקרת מגרמניה בשם טניה זינגר, שהתמונה שאתם רואים פה זו תמונה מתוך המחקר שלה, והיא בעצם כבר עשתה הרבה מאוד מחקרים שבהם היא לקחה אנשים, הכניסו אותם לכל מיני סיטואציות שמעוררות אמפתיה לעומת חמלה, ובדקו מה קורה במוח שלהם, וככה בעצם עשו את ההבחנה. אנחנו נחזור לטניה זינגר לקראת הסוף של המחקרים שלו, בסדר? אז יש לנו את ההבחנה הזאת. אני רוצה כרגע, אני שם רגע חמלה בצד, ואני רוצה לדבר כרגע על הנושא של
אמפתיה, ולהגיד שאמפתיה זה משהו שחוקרים אותו כבר כמה וכמה שנים בתחום של חקר מוח, וחוקרים אותו בעיקר בהקשר של אמפתיה לכאב. זאת אומרת, כשאני מסתכלת על מישהו אחר חווה כאב, מה קורה אצלי במוח, מה קורה אצלי בגוף, שמאפשר לי להיכנס לנעליו ולהבין מה עובר עליו כשהוא חווה את הכאב הזה. אז לפני זה אני רוצה קצת לדבר על כאב, ולחבר את זה ישירות לנושא של אמפתיה, וזה גם קצת להתקשר לנושא של יום הזיכרון, גם יום הזיכרון לשואה, של ימים שמלווים גם בהרבה כאב ואבל ואובדן. אז כשאנחנו מסתכלים במוח על איזה אזורים פועלים כשאנחנו חווים כאב, אנחנו מאפיינים כמה אזורים בולטים. האזור הראשון זה אזור שנקרא הקורטקס, הסומטו-סנסורי, סליחה על השם שובר השיניים, זה לא אני המצאתי אותו. הקורטקס הסומטו-סנסורי זה בעצם רצועה של קורטקס שמסומנת לכם פה בצבע כחול. היא נמצאת בעונת הקודקוד, אז אם תלכו עם הידיים פחות או יותר עד אמצע הראש, זה ממש החלק של הקורטקס שנמצא באמצע של הראש, מאחורי היד, אוקיי? זו רצועה צרה וארוכה, והרצועה הזאת של הקורטקס בעצם מקבלת מידע מהגוף, מידע חושי, שנקרא מידע סומטו-סנסורי, שזה בעצם מה שאנחנו קוראים לו בשפה היומיומית, חוש המגע. אז מה שאנחנו קוראים לו בשפה היומיומית חוש המגע, כולל בתוכו, כן, גם תחושות של מגע, אבל גם תחושות של כאב ושל חום וקור, אוקיי? אז כל הדבר הזה, מגע, כאב, טמפרטורה, זה הכל נכנס תחת הכותרת החוש הסומטו-סנסורי, וזה האזור במוח שמקבל את המידע הזה ומאבד אותו, ושם בעצם נוצרת המודעות או התפיסה של תחושת כאב, זאת אומרת, כדי שמישהו יוכל להגיד לי שכואב לו, האזור הזה במוח צריך להיות מופעל. ובנוסף, האזור הזה גם מקודד את העוצמה של הכאב. זאת אומרת, לא רק להגיד האם כואב לי, אלא כמה כואב לי. כמו שהולכים לרופא ואומרים לו שכואב, הוא שואל מסולם של 0 עד 10 כמה כואב, אז היכולת שלי לתת ציון לרמת הכאב או לעוצמה של הכאב, נובעת בעצם מההפעלה של האזור הזה. אבל יש עוד שני אזורים מעניינים בהקשר הזה של כאב, ואלה אזורים שפחות מתעסקים עם המאפיינים החושיים של הכאב, בסדר? העוצמה שלו, והאם אני מרגישה אותו או לא. אלה שני אזורים שמתעסקים יותר עם המרכיבים הרגשיים של הכאב, ופה בעצם אלה אזורים שאמורים לעזור לי לענות על השאלה, עד כמה הכאב הזה לא נעים בשבילי, ועד כמה הוא גורם לי מצוקה, או סבל, אוקיי? אז אלה באמת אזורים ששייכים יותר למערכות הרגשיות, יש פה שני אזורים, האזור הראשון, אזור שנקרא ACC באנגלית, זה האזור שאתם רואים פה בצבע צהוב. והאזור השני, אזור שנקרא אינסולה, שזה האזור שרואים פה בתוך המוח. אז שני האזורים האלה בעצם יודעים לקודד את המימד הרגשי של הכאב. וככה אנחנו בעצם עושים הפרדה בין שני המימדים, המאפיין החושי והמאפיין הרגשי. עכשיו, אני רוצה לשאול את השאלה, דיברתי הרבה על כאב, ולא הגדרתי בכלל על איזה כאב מדובר, ובאמת אנחנו בשנים האחרונות שואלים את השאלה, האם המוח שלנו מבחין בין מה שאנחנו נקרא לו כאב גופני, זאת אומרת, כאב שנגרם כתוצאה מפציעה או מחלה, לבין כאב פסיכולוגי, שהוא כאב שנגרם כתוצאה מאיזושהי מצוקה, או קושי, אובדן, אבל וכולי. ומסתבר, וזה מאוד מעניין, שהמוח שלנו לא מבחין בין שני סוגי הכאבים האלה, או זה לא לגמרי נכון, אבל אני אגיד שיש חפיפה מאוד מאוד גדולה בפעילות המוחית, בין מצבים שבהם אני חווה כאב גופני, למצבים שבהם אני חווה כאב פסיכולוגי, בסדר? זאת אומרת, ברמת המוח כמעט, ואין הבחנה בין שני הדברים האלה. בדרך כלל זה גם יכול להסביר למה הרבה פעמים שאנחנו בכאב גופני, יש לנו גם מצוקה פסיכולוגית מאוד רצינית, וכשאנחנו חווים כאב פסיכולוגי, הרבה פעמים יכול להתבטא כתחושות גופניות לא נעימות, וזה גם בשפה שלנו, כן? אנחנו אומרים, הוא שבר לי את הלב, הוא קיבץ לי את הבטן, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו ממש חווים אותו. ואני רוצה להראות לכם כמה ממצאים שככה ממחישים יפה את החפיפה במוח בין כאב גופני לכאב פסיכולוגי.
או את העובדה של לפחות אותם אזורים עובדים בשני המקרים, אז אנחנו חוזרים פה לאזור ה-ACC, שזה האזור שאני הזכרתי קודם, אני חוזרת רגע אחורה במצגת, האזור הזה שצבוע פה בצבע צהוב, ה-ACC, אמרנו, אזור שקשור למרכיב הרגשי של כאב, והנה מחקר שבו השתמשו בפרוצדורה שנקראת משחק הסייברבול, ומה שעושים במחקר הזה זה שלוקחים בן אדם, משכיבים אותו בתוך ה-MRI בשביל לעשות לו סריקה מוחית, ותוך כדי זה שהוא שוכב שם בתוך ה-MRI, נותנים לו לשחק סוג של משחק וידאו, שזה בעצם משחק של התמסרות בכדור, והוא משחק מול שני שחקנים נוספים, והם צריכים פשוט למסור את הכדור אחד לשני, זה משחק מאוד פשוט. אבל מה שקורה באיזשהו שלב זה ששני השחקנים הנוספים במשחק מפסיקים למסור את הכדור לנבדק שלי בניסוי, והם מתחילים להתמסר אחד עם השני, והם לא נותנים לו את הכדור, ופה אני בעצם מייצרת באופן קצת מלאכותי סיטואציה של בדידות או של דחייה חברתית, כן? תחשבו על ילדים למשל שלא רוצים לשחק איתם. עכשיו אני רק אגלה לכם בסוד שאין פה באמת שלושה שחקנים, יש פה שחקן אחד שמשחק מול המחשב, והמחשב יודע שבאיזשהו שלב הוא צריך לדמות מן מצב כזה של בדידות חברתית, אבל הנבדק לא יודע את זה. הנבדק חושב שהוא בפועל משחק מול עוד שני אנשים, והאנשים האלה מכל מיני סיבות פשוט מחליטים לדחות אותו מהמשחק. הדבר הזה, זה נשמע קצת מטופש, אומרים, טוב, אז הלכתי לניסוי, נתנו לי איזה משחק וידאו, ביג דיל, איזה שני אנשים שאני לא מכיר לא רצו למסור לי את הכדור, אבל בפועל, כשאנשים חווים את המצב הזה, המצב הזה הוא מאוד לא נעים להם, והוא יכול לעורר מצוקה, כן? כי מצב של דחייה חברתית בשבילנו כבני אדם זה מצב מאוד מאוד לא טוב. ואז אנחנו באמת רואים שנדלקים במוח אזורים שקשורים לכאב, והנה אותו ACC שהזכרתי קודם, שאנחנו יודעים שהוא עובד, כשאנחנו חווים ממש כאב פיזי, כן? אם נחתכתי מסכין, או חטפתי קביעה, או קיבלתי איזושהי מכה, האזור הזה יתחיל לעבוד, והנה הוא עובד בצורה זהה לחלוטין, כשאני חווה כאב פסיכולוגי, לא משהו גופני, משהו מנטלי לחלוטין, במקרה הזה כאב שנובע מתוך בדידות או דחייה חברתית, בסדר? אז אנחנו רואים פה באמת שרשת הכאב במוח תגיב באופן דומה, לא זהה, אבל דומה, לכאב גופני ולכאב פסיכולוגי. אנחנו יודעים היום מכל מיני מחקרים שיש קשר בין הרגישות של בן אדם לכאב גופני והרגישות שלו לדחייה חברתית, זאת אומרת, אנשים שהם יותר טובים בלעמוד בכאב גופני, שיש למה שנקרא סף כאב יותר גבוה, הם גם אנשים שהרגישות שלהם לכאב פסיכולוגי היא יותר נמוכה, הם יותר טובים בלהתמודד למשל עם רגישות חברתית, וההפך, אם מישהו מאוד מאוד רגיש לכאב גופני, הרבה פעמים המשמעות תהיה שהוא גם יהיה מאוד מאוד רגיש לכאב שנובע מכל מיני סיבות פסיכולוגיות. וגם ברמה הביולוגית, כשהמוח שלנו מגיב יותר טוב למשככי כאבים, בסדר? תכף אני אראה לכם דוגמאות, כשהמוח שלנו מגיב יותר טוב למשככי כאבים, למשל יש חומרים שנקראים אופיאטים, אופיאטים משככי כאבים חזקים כמו מורפיום, שמבוסס על אופיום, וגם במוח שלנו יש מה שנקרא אופיאטים טבעיים, כשאנחנו סובלים כאב, המוח באופן טבעי מפריש חומרים שעובדים כמו מורפיום, ומשככים כאבים באופן טבעי, אז אנשים שהמנגנוני שיקוך הכאב שלהם עובדים יותר טוב, הם יהיו גם פחות רגישים לכאב גופני, וגם פחות רגישים לכאב שקשור לדחייה חברתית, וגם אפשר לבדוק את זה פה עם המטלה של הסייברבול, ולהראות שבאמת אנשים שהמוח שלהם מגיב לאופיאטים בצורה מאוד מאוד טובה, הרגישות שלהם למשחק הזה של הסייברבול, המצוקה שלהם נכנסים בגלל המשחק הזה, היא יותר נמוכה, וגם המוח שלהם מגיב פחות. בסדר? אז הדברים האלה קשורים אחד לשני, וגם חוזר למשהו שאמרתי לכם באחת ההרצאות הקודמות, של החיבור המאוד הדוק הזה בין הגוף לנפש, או בין הגוף לתודעה, ופה אנחנו רואים דוגמה מצוינת. והנה אנקדוטה קטנה. לפני כמה שנים התחילו לצאת מחקרים שמראים שמשככי כאבים מאוד מאוד סטנדרטיים, כמו למשל אקמול, כשאנשים לוקחים אותם, הדבר הזה משכך לא רק כאבים גופניים, אלא גם כאבים פסיכולוגיים, וזה למשל דוגמה למחקר שבו לקחו נבדקים, ביקשו מהם לקחת אקמול פעם ביום למשך משהו כמו שבוע או שבועיים, ואז חשפו אותם למשחק הזה של הסייברבול,
השוו אותם לקבוצת ביקורת, אנשים שלא קיבלו את התרופה, והראו שאותם אנשים שלקחו אקמול, באמת הכאב שהם חוו כתוצאה מהדחייה החברתית היה יותר נמוך. אז זה אומר שכשבגוף שלנו כואב לנו פחות, אז גם בנשמה ובנפש ובתודעה, שזה משהו מאוד, מאוד מעניין. אז עכשיו הבנו קצת על כאב ברמה המוחית, ואני חוזרת לאמפתיה בהקשר של כאב, ואמרנו שבעצם האמפתיה זה יכולת שלי להכניס את עצמי לנעליו של מישהו אחר, וממש במקרים של כאב לחוות איתו את הכאב שהוא מרגיש, גם אם לא ברמה הגופנית, לפחות ברמה הרגשית, להיכנס יחד איתו לתוך המצוקה. ויש כבר הרבה מאוד מחקרים שמראים שכשאני צופה במישהו חווה כאב, המוח שלי הרבה פעמים מגיב כאילו שאני חווה את הכאב הזה בעצמי. ושוב פעם, זה לא משנה אם זה כאב גופני, אני רואה מישהו שנפצע, או אם זה כאב פסיכולוגי. אני רואה מישהו שעובר דחייה חברתית, אני רואה מישהו שעובר איזושהי סיטואציה מאוד מאוד שלילית שגורמת לו מצוקה פסיכולוגית, המוח שלי יתחיל להגיב, רשתות הכאב שלי יתחילו להתעורר, בהרבה מקרים כאילו שאני ממש איתו בתוך הסיטואציה, וזה מאפשר לי פיזית להרגיש את הכאב שלו, להזדהות איתו, וחשוב לי להגיד שזה מנגנון שהוא מולד, והוא אוטומטי מולד, כי האזורים האלה אצלנו במוח, לא צריך ללמד אותם להגיב לכאב של אחרים, הם עושים את זה באופן טבעי, רואים את זה מצוין אצל ילדים קטנים, כי שם זה בעוצמות מאוד חזקות, אם אתם מסתכלים פעם על ילדים יושבים ומשחקים בארגז החול, ופתאום ילד אחד חוטף מכה ומתחיל לבכות, מה יקרה לכל הילדים האחרים? יתחילו לבכות יחד איתו, כי הם נשאבים לתוך המצוקה שלו, זו תופעה שנקראת הדבקה רגשית, emotional contagion, אנחנו כאילו יכולים להדביק אחד את השני במצבים הרגשיים שלנו, וזה קיים אצלנו גם כמבוגרים, כמו שאמרתי, זה הרבה פעמים מתעורר באופן אוטומטי לחלוטין, אנחנו לא שולטים בזה, זה איזשהו מנגנון שהרבה פעמים נדלק מעצמו, אבל בהתייחס לשאלה ששואלים אותי, הדבר הזה לפעמים יכול להפסיק להיות אוטומטי, וזה יכול להשתנות כתוצאה מהגיל שלנו, מהסביבה שבה אנחנו נמצאים, אני כבר עושה לכם טיזר להמשך, וממי זה הבן אדם האחר שסובל? מה אני חושבת עליו? מה אני יודעת עליו? בסדר? ואנחנו נגיע לזה, אני לא רוצה לקלקל לכם לגמרי, ואנחנו ממש נתייחס לדברים האלה בהמשך. אז זה הנושא של אמפתיה. דרך אגב, הראיתי לכם קודם מחקר שמראה שמשככי כאבים נפוצים יכולים לשכך כאבים פסיכולוגיים, אז בהמשך לאותה סדרת מחקרים, יש מחקרים שמראים שכשאנשים לוקחים משככי כאבים, בגלל שזה משכך את הרגישות שלהם לכאב, זה גם פוגע ביכולת שלהם לחוש אמפתיה. כי אם אני, הגוף שלי מגיב פחות לכאב, אז קשה לי להיכנס לתוך הכאב של האחר. וגם פה איזשהו מחקר שבו לקחו אנשים בריאים לחלוטין, ביקשו מהם לקחת אקמול פעם ביום למשך משהו כמו שבועיים, ובסוף השבועיים האלה הם באו למעבדה, ונתנו להם להסתכל על סרט, ששם הראו מישהו שעובר איזושהי חוויה מאוד מאוד לא נעימה, והוא סובל והוא במצוקה, והראו שהאנשים שלקחו אקמול, לעומת קבוצת ביקורת שלקחה סתם פלסבו, אנשים שלקחו את האקמול היו פחות אמפתיים, גם ברמה הפסיכולוגית שדיברו איתם, הם אמרו שהם פחות היה אכפת להם מהכאב שלו, וגם ברמת המוח, המוח שלהם הגיב פחות מבחינת מערכות הכאב. בסדר? שזה גם כן משהו מאוד מעניין. שואלים אותי אם הנושא הזה של ההזדהות האוטומטית עם אנשים אחרים, זה משהו שקשור לנוירוני מראה, אז התשובה היא כן. אני רק אגיד לטובת מי שאף פעם לא שמע על נוירוני מראה, נוירוני מראה זה נוירונים שעובדים אצלנו במוח, כשאנחנו מסתכלים על מישהו עושה משהו, וכשאנחנו עושים את הדבר הזה בעצמנו, וזה בעצם הבסיס ללמידה מתוך חיקוי, ובאמת במצב של אמפתיה, חלק מהיכולת שלי להזדהות עם מישהו אחר, זה שיש לי נוירוני מראה שבעצם עושים לי סוג של סימולציה על מה שהבן אדם הזה מרגיש. עכשיו אני חוזרת להבחנה בין אמפתיה לחמלה, כי הבטחתי לכם שאני קצת אדבר על ההבדל בין שתי התכונות האלה. ואני אגיד אני אזכיר שוב פעם מה שאמרתי קודם, שאמפתיה זה היכולת שלנו להזדהות עם המצב של האחר, בין אם זה מבחינה רגשית, בין אם זה מבחינה קוגניטיבית, מנטלית, להבין מה עובר עליו. וחמלה זה לקחת את ההזדהות הזאת ולתרגם אותה לרצון מאוד עז לעזור לו ולהוציא אותו מהמצוקה שלו. עכשיו, מה שמעניין הוא
יש הרבה מחקרים על הנושא של חמלה, ועל אנשים שהם טובים במיוחד בלהביע חמלה כלפי אנשים אחרים, ומה שהמחקרים האלה מראים לנו זה שחמלה הוא בסופו של דבר רגש מאוד מאוד חשוב לבריאות המוחית והפסיכולוגית שלנו. חמלה מעוררת בנו רגשות שמופנים כלפי האחר, בסדר? אני רואה אותו, אני רואה את המצוקה שלו, אני מזדהה איתו, ואני גם רוצה לעזור לו. וחשוב לי להדגיש שכשאנשים מרגישים חמלה כלפי מישהו אחר, זה לא רחמים, וזה לא איזשהו מקום של עליונות, של תראו את המסכן הזה, עכשיו אני, הגיבור, יבוא לעזור לו. זה לא בא מהמקום הזה, זה בא באמת מרצון מאוד אותנטי ומאוד אמיתי להקל על מצוקה של מישהו אחר, בלי התנשאות ובלי רחמים ובלי רצון להפגין איזשהו סוג של עליונות, בסדר? אנחנו רואים שחמלה מעוררת בנו, נתתי דוגמה לרגשות, אבל באמת רגשות חמים, הרבה פעמים אהבה, תחושה של אהבה כלפי הבן אדם שסובל, לא בכך אהבה רומנטית, אלא פשוט איזשהו סוג של חיבור, שאני בן אדם והוא בן אדם, ואנחנו מתחברים בכאב, ואני מרגיש שאני באמת רוצה לעזור לו, בסדר? אז אהבה וחום, והתחושה הנעימה הזאת בבטן שיש לנו כשאנחנו עוזרים למישהו. אנשים שמגלים חמלה כלפי אחרים, באופן קבוע, הם אנשים שהבריאות שלהם היא משופרת, גם הבריאות הגופנית וגם הבריאות הפסיכולוגית וגם הבריאות המוחית, וזה בגלל שרגשות חיוביים בדרך כלל תומכים בנו מהרבה מאוד בחינות, סליחה, דיברנו על זה אני חושבת לפני כמה הרצאות, בסדר? אז רגשות חיוביים, רגשות שקשורים לבריאות משופרת, ולכן יש לנו אינטרס אגואיסטי להיות חומלים כלפי אנשים אחרים, ומה שחשוב, שחמלה היא לא נשארת רק בעולם של הרגש, אלא חמלה זה משהו שהרבה פעמים מתורגם לפעולה, זה גורם לי לרצות להתקרב לבן אדם ולעזור לו, בשביל באמת להוציא אותו מהסבל או לעזור לו לצאת מהסבל. והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, החלק האחרון הזה, ההתקרבות והמוטיבציה לעזור, הוא לא כזה טריוויאלי בשבילנו, ובאופן כללי, היכולת שלנו לעבור מאמפתיה לחמלה, היא לא מובנת מאליה, בסדר? כי לכאורה אנחנו אומרים, בסדר, אני מרגישה אמפתיה כלפי הבן אדם, אני מזדהה איתו, אני סובלת יחד איתו את המצוקה שלו, מאוד הגיוני שאני ארצה לעזור לו. בפועל זה לא תמיד קורה, בגלל שהרבה פעמים כשאנחנו חווים אמפתיה, האמפתיה הזאת באה יחד עם תופעה שנקראת מצוקה אמפתית. מצוקה אמפתית, באנגלית זה empathic distress. וזו תופעה שרואים הרבה אצל אנשים שעל בסיס יומיומי נחשפים לסבל של אחרים, אז רופאים ואחיות, רופאים ורופאות, אחים ואחיות בבתי חולים, או באופן כללי אנשים שעובדים בבתי חולים, שוטרים ושוטרות, אנשים שעובדים בכיבוי אש, מד"א, כל האנשים שבאמת נתקלים ברמה היומיומית בסבל ובמצוקה ובאים לעזור, הרבה פעמים יכולים להגיע למצב של מצוקה אמפתית, אבל גם לנו זה יכול לקרות. ומצוקה אמפתית זה בעצם מצב שבו האמפתיה, אני לא מסוגלת לנהל אותה, אני לא מסוגלת לבסט אותה, והיא מציפה אותי. ואז מה שקורה זה שבמקום שאני אצליח לייצר רגשות חיוביים שמופנים כלפי מישהו אחר, כמו שקורה בחמלה, נוצרים אצלי רגשות שליליים שמופנים פנימה. כשאני במצוקה אמפתית, אני סובלת ממש, אוקיי? ומתעוררים רגשות של פחד ושל חרדה ושל מצוקה, וכשהרגשות האלה מתעוררים, אני לא פנויה לעזור לבן אדם האחר, כי אני עסוקה בסבל שלי, אוקיי? וכמובן שבמקרה הזה לא תהיה לי מוטיבציה לעזור, ולא תהיה לי נטייה להתקרב אליו, אלא ההפך, בגלל שהמצוקה שלו מעוררת בי מצוקה אמפתית, הנטייה שלי תהיה דווקא להתרחק ולברוח. ואני אתן לכם דוגמה קטנה, אנחנו הולכים ברחוב, ואנחנו רואים בן אדם חסר בית, הומלס, ששוכב על קרטון. הרבה פעמים מה שאנחנו נעשה, זה גורם לנו מצוקה. אנחנו רואים מישהו סובל, קשה לנו להכיל את זה, אנחנו נחצה לצד השני, כי אנחנו לא רוצים לראות את זה. עכשיו, זה לא בגלל שאנחנו לא אנשים טובים, זה לא בגלל שאנחנו לא מסוגלים להרגיש אמפתיה, אלא זה בגלל שקשה לנו לנהל את האמפתיה הזאת, והיא בעצם הולכת ומציפה אותנו. בעוד שאם היינו יכולים ללמד את עצמנו, לתרגם את האמפתיה הזאת לחמלה, אז לא רק שלא היינו חוצים לצד השני, אלא יכול להיות שהיינו ניגשים אליו ושואלים אותו מה שלמה וקונים לו איזושהי כוס קפה.
ופה אני חוזרת לנושא ההרצאה, אמרנו שאנחנו רוצים לדבר על הצדדים הרעים והטובים של בני אדם, ולהגיד לכם שהרבה פעמים אנשים מתעלמים ממצוקות של אחרים, או מה שנקרא, מפנים את הראש לצד השני, לא בגלל שהם אנשים רעים, לא בגלל שהם אנשים אדישים, לא בגלל שהם אנשים לא אמפתיים, אלא בגלל שהם לא מסוגלים לנהל את הדבר הזה שנקרא אמפתיה, ואז הם נכנסים למצב של הצפה רגשית, והם פשוט מעדיפים לא לראות, כי הם לא יכולים להתמודד עם זה. אז צריך לקחת את זה, צריך לקחת את זה בחשבון. אני כמובן, חשוב לי להגיד עכשיו, אני, גם להמשך של ההרצאה, אני לא משחררת אנשים מאחריות למעשים שלהם. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב לעזור, וכשרואים מישהו במצוקה, צריך לעשות את המאמץ ולגייס את הכוחות ולעזור לו, אבל גם חשוב לנו להבין למה לפעמים אנשים לא עוזרים, גם אם הם אנשים מאוד טובים ואמפתיים. כי אם נבין למה אותם אנשים טובים ואמפתיים לא מצליחים לעזור, אז נוכל אולי לפתח כל מיני שיטות שמעודדות את החמלה, ואני אחזור לזה בסוף. בסדר? אז זה משהו חשוב, חשוב להבין, האדישות וההתעלמות האנושית הרבה פעמים, באמת היא לא באה ממקום של רוע, היא פשוט באה ממקום של אני לא יודע איך לנהל את הרגשות השליליים שלי. אז זאת ההבחנה הזאת. אז דיברנו קצת על המוח ועל חמלה ואמפתיה. אני רוצה לדבר קצת על ההיבט ההורמונלי של התנהגות חברתית, וספציפית על ההיבט ההורמונלי של הנטייה שלנו לעזור לאנשים אחרים, ופה אני ניגשת להורמון שאי אפשר לא לדבר עליו בהרצאה על המוח החברתי, וזה הורמון שנקרא אוקסיטוצין, הוא סופרסטאר בעולם ההורמונים, כנראה אחד ההורמונים המפורסמים ביותר, עשו עליו הרבה מאוד מחקרים בשנים האחרונות. אוקסיטוצין ידוע כהורמון האהבה, אבל אני לא אוהבת לקרוא לו הורמון האהבה, כי זה תיאור לא מדויק, אני מעדיפה לקרוא לו הורמון החיבור, הקשר והאינטימיות, כי ההורמון הזה באמת הוא הורמון שכשהוא מופרש, הוא עוזר לנו לייצר קשר משמעותי עם אנשים אחרים מסביבנו, הוא עוזר לנו לייצר אינטימיות, הוא עוזר לנו לייצר איזושהי תחושה של תלות הדדית ורצון להיות אחד עם השני, בסדר? אז אנחנו רואים אותו מאוד מאוד חזק בקשר בין הורים לילדים, אוקיי? אני רק אגיד שאוקסיטוצין משתחרר בזמן הנקה, אז כשאישה מניקה תינוק, חלק מהתהליך של ההנקה כרוך בהפרשה של אוקסיטוצין. עכשיו, האוקסיטוצין יש לו פה גם תפקיד מכני, כי הוא מעלה את הפרשת החלב, אז כשיש רמות גבוהות של אוקסיטוצין יש יותר חלב, ואז התינוק יותר קל לו לאכול, אז זה התפקיד היותר מכני שלו, אבל ברמה הפסיכולוגית, האוקסיטוצין גם עוזר לייצר את הבונדינג, את הקשר בין האמא לתינוק, ולכן הנקה היא פעולה שיש לה חשיבות, לא רק ברמה שהתינוק יאכל, אלא גם יש לה חשיבות מבחינת יצירת הקשר הראשוני, אם כי כמובן שלא צריך להעניק בכל מחיר, בסדר? זה חשוב לי להגיד. וגם להגיד שאצל אבות, כמובן, אצל גברים, גם כן משתחרר אוקסיטוצין, ויש שם כבר הרבה מחקרים שמראים שגם אצל גברים, כשיש תינוק או תינוקת חדשים בבית, גם אצלם רמות האוקסיטוצין עולות, וזה בעצם מגייס אותם לתוך הקשר ההורי. בסדר? אז הגברים בקהל, אתם לא משוחררים מאחריות שלכם לטפל בילדים. אני רק אתייחס למשהו שכותבים לי, מישהי כותבת איך זה שילדים בגיל היסודי לא חשים אמפתיה וחמלה. אני לחלוטין לא מסכימה עם הקביעה הזאת, ילדים חשים המון אמפתיה והמון חמלה, לפעמים הם לא יודעים מה לעשות עם זה. אני אתייחס לזה קצת בסוף, וגם לשאלה איך מפתחים חמלה כלפי אלה כשאנחנו במצב של הצפה, אז גם לזה אני אגיע בסוף. בסדר? אני אתייחס לזה. שואלים אותי אם יש דרך להגביר את רמות האוקסיטוצין, אז תראו, א', אל תעשו את זה, אבל אם תיכנסו לאינטרנט ותקישו, אני רוצה לקנות אוקסיטוצין, אתם תגיעו לכל מיני מקומות מפוקפקים יותר או פחות שהם מוכרים לכם אוקסיטוצין, שתוכלו להשתמש בו, אל תעשו את זה, לא צריך, וגם הרבה פעמים ימכרו לכם סתם מים בבקבוק. הדרך הכי טובה להעלות רמות של אוקסיטוצין זה לייצר קשרים אינטימיים מבני אדם אחרים, מגע פיזי מאוד מעלה רמות של אוקסיטוצין, אז אנחנו יודעים שכשאנחנו מתחבקים ומתנשקים, כל עוד זה נעשה בהסכמה כמובן, כשאנחנו מתחבקים ומתנשקים, כל עוד זה נעשה בהסכמה, הדבר הזה מעלה רמות של אוקסיטוצין, ובעצם כל סיטואציה חברתית אינטימית יכולה לעשות את העבודה,
בצורה הכי טובה. אוקיי, אז דיברנו על אוקסיטוצין כמשהו שעושה קשר בין הורים לילדים. אוקסיטוצין חשוב גם למערכות יחסים אינטימיות בקשר רומנטי, בסדר? כשאנחנו בנוכחות בני הזוג הרומנטיים שלנו, או בנות הזוג הרומנטיות שלנו, מופרש אוקסיטוצין. דרך אגב, גם מופרש מיד אחרי אורגזמה, ולכן גם יחסי מין זה משהו שיכול לייצר כמובן קרבה ואינטימיות, כל עוד זה בהסכמה. ורק להגיד לכם שאנחנו לא מיוחדים, אוקסיטוצין זה לא משהו שקיים רק אצל בני אדם, הוא קיים גם אצל בעלי חיים אחרים. אתם רואים פה למטה בעלי חיים מחרסמים, נורא חמודים, אני ממש אוהבת אותם, הם נקראים נברנים, והם הפכו להיות מפורסמים, כי הרבה מהמחקרים על ההשפעות של אוקסיטוצין נעשו בכלל בנברנים האלה, ומה שמיוחד בנברנים האלה זה שאצלם התגלה שאוקסיטוצין קשור למונוגמיה. זאת אומרת, אוקסיטוצין לא רק יוצר קשרים אינטימיים, לפחות בקרב הנברנים, הוא גם עושה להם חתונה קתולית, והוא גורם לנברנים אחרי ההזדווגות להישאר ביחד לאורך כל החיים, שזה די חריג במחרסמים. ואפילו תועדו מקרים של זוגות של נברנים, שאם אחד מבני הזוג מת, השני נשאר לבד לאורך כל החיים, ולא רצה יותר לעשות קשרים זוגיים עם אף אחד אחר, הם מאוד נאמנים אחד לשני, אז תדעו שזה קיים גם בבעלי חיים, ואם אתם שואלים אותי, גם בעלי חיים יש להם יכולות של אמפתיה וחמלה, וזה מדהים לראות את זה, אוקיי? אז אנחנו חושבים שאנחנו מיוחדים, אבל... אנחנו מיוחדים, אבל לא כאלה מיוחדים. אז זה אוקסיטוצין, אוקיי? והוא באמת, כמו שאמרתי, הורמון שעוזר לנו להיות חברתיים וחברותיים, הורמון שעוזר לנו לחפש את קרבתם של אנשים אחרים, ועוזר לנו לעזור להם. שוב פעם, תחשבו על הורים וילדים, הורים עושים הקרבה עצומה כשהם מביאים ילדים לעולם, כי זה אומר שלפחות ב-18-20 שנים הראשונות, יש פה יצור שתלוי בי לחלוטין, ואני צריך לספק לו את כל צרכיו, הרבה פעמים במחיר אישי מאוד מאוד כבד, והאוקסיטוצין זאת אחת הדרכים של הטבע לגרום לנו לעשות את זה, למרות שאנחנו משלמים על איזשהו מחיר, כי הוא גם גורם לנו לתחושה טובה, כן? קשר אינטימי, משמעותי, בין אם זה רומנטי או עם הורים וילדים, זה עושה לנו הרבה דברים טובים. ואז אנחנו קצת שוכחים שלפעמים זה מפריע. אוקיי, הדבר האחרון בהקשר הזה, אנחנו עדיין בצד המואר של ההתנהגות החברתית, אני רוצה לדבר על תופעה האחרונה שנקראת סינכרון בין אישי, שהיא תופעה מהממת ומדהימה בעיניי, תופעה שנחקרה ממש רק בשנים האחרונות, משהו חדש, חם מהתנור בתחום של חקר מוח, והתופעה הזאת מתרחשת כשאנחנו נמצאים באינטראקציות חברתיות. ומה זה בעצם אומר? סינכרון בין אישי זה מצב שבו המוח שלנו והגוף שלנו נכנס לסינכרון עם המוח והגוף של מישהו אחר, שאני נמצא איתו באיזושהי אינטראקציה משמעותית, שהיא בדרך כלל אינטראקציה חיובית. ברמה הגופנית, אנחנו יכולים לראות את זה, למשל בהפרשה של הורמון אוקסיטוצין, שהרגע הזכרתי, יש כל מיני מחקרים שמראים שכשאנשים נמצאים באינטראקציה חברתית, רמות האוקסיטוצין שלהם עולות ויורדות בצורה מסונכרנת. דברים כמו קצב לב ולחץ דם, גם כן, כשאנשים נמצאים באינטראקציה חברתית משמעותית, רואים שפתאום יש איזה סינכרון, וקצב הלב והדופק נהיים מתואמים, אוקיי? שפת הגוף שלנו הרבה פעמים נכנסת למצב של סינכרון, ואנחנו בצורה בלתי מודעת מתחילים לחכות אחד את השני. ומה שבעיניי הכי מעניין זה שגם המוחות שלנו נכנסים לסינכרון. זאת אומרת, הם לוקחים אנשים ומכניסים אותם לאיזושהי סיטואציה חברתית, והם יושבים והם למשל מדברים אחד עם השני, ואני מחברת אותם למכשירים שמודדים את פעילות המוח, אנחנו רואים שהמוח מתחיל לייצר תדרים וגלים מסונכרנים, שזה נראה כאילו טלפתיה, זה לא טלפתיה, כן, אבל זה נראה כאילו שאיכשהו המוחות משדרים אחד לשני איתותים שעוזרים להם להתחבר אחד לשני ברמת התקשורת, והתופעה הזאת היא תופעה חשובה, כי כנראה שאנחנו לא יודעים בדיוק איך זה קורה ולמה זה קורה, אבל אחת ההנחות אומרות שהסינכרון הבין-אישי אמור לגרום לנו לתחושה של אחדות, באנגלית זה נקרא oneness, כמו one, אחד, oneness, אז למין תחושה של לכידות ואחידות, ובאמת להיות על אותו גל, ולהרגיש שאני עכשיו עם מישהו שיש לי איתו כימיה מעולה,
וכמו שאמרתי, אני אומרת את זה בזהירות, כי זה תחום מחקרי חדש יחסית, אבל יש לנו כבר מספיק עדויות לזה שככל שהסינכרון בינינו הוא יותר טוב, גם האינטראקציה החברתית היא יותר משמעותית. עכשיו, יכול להיות, אנחנו לא יודעים לאיזה כיוון זה עובד, יכול להיות שכשהאינטראקציה החברתית יותר משמעותית, הסינכרון מצליח יותר טוב, או יכול להיות ההפך, כשאנחנו יותר מסונכרנים, אז האינטראקציה יותר טובה. בכל מקרה, אנחנו כן יודעים שככל שאנשים יותר קרובים אחד לשני, יש ביניהם סינכרון יותר טוב. אז למשל, בני זוג רומנטיים רואים אצלם תופעות מדהימות של סינכרון. ורק להגיד לכם שממש לפני שנתיים יצא המחקר הראשון שהסתכל על סינכרון בין אישי גם עם תינוקות, ולקחו תינוקות קטנטנים בני חצי שנה, ויושבת מולם הנסיינית, והיא משחקת עם התינוק, וזה ממש תמונה מתוך המחקר. הם חובשים כובע של מכשיר שנקרא EEG, שזה מכשיר שמודד פעילות חשמלית מהמוח, ותוך כדי זה שהם נמצאים באינטראקציה ההדדית הזאת, אוספים את המדדים המוחיים, ורואים שככל שהאינטראקציה היא יותר משמעותית, זאת אומרת, ככל שהתינוק יותר מעורב, ככל שהוא שומר על יותר קשר עין, ככל שהוא יותר ורבלי בתוך האינטראקציה, ככה הסינכרון בין המוח שלו למוח של האישה שמשחקת איתו, הולך ועולה, וזה הניצנים הראשונים של ללמוד מה זה תקשורת חברתית, כן? תינוקות לומדים את זה מהיום הראשון שהם נולדים, כל האינטראקציות האלה של אני מדברת והוא עונה, ואני מדברת והוא עונה, אפילו כשהתינוק עוד לא יודע לדבר, וכל התגובות שלו זה כל מיני קשקושים וחיוכים ודברים שאנחנו נורא מתלהבים מהם, בצדק, דרך אגב, כי זה מדהים, כל הדברים האלה זה יושב על להתחיל לסנכרן את המוח של התינוק עם המוחות של ההורים שלו והמטפלים שלו, וזה מאוד חשוב. ופה אני שוב, אני רוצה להדגיש את הנושא של קשר עין, ועכשיו אני נזכרת גם להסתכל למצלמה, כי אני אוטומטית מסתכלת על עצמי פה בצד. הקשר עין הוא חיוני לנושא הזה, וכשאין קשר עין, הסנכרון יורד. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. וזה אומר משהו עלינו, כשאנחנו כל היום עם הפרצוף בתוך הטלפון, אנחנו לא מסתכלים אחד לשני בעיניים, זה פוגע קצת, לא קצת, זה פוגע הרבה באיכות של התקשורת החברתית. אז יש לנו באמת התופעה המאוד מרתקת הזאת של הסינכרון, ועכשיו אנחנו כולנו בהתרוממות רוח, וואו, איזה מוח נפלא יש לנו, המון מערכות שהופכות אותנו לאנשים אמפתיים וחומלים, ולאנשים שמסתנכרנים אחד עם השני, ויש לנו אפילו הורמון שגורם לנו לרצות להיות בקשרים אינטימיים וכולי. ועכשיו אנחנו מגיעים קצת לצד האפל, ואנחנו נראה איך המערכות האלה אפשר לחטוף אותן, בשביל לעשות כל מיני דברים לא נחמדים אחד לשני. ואני אתחיל בלתאר בקצרה מחקר, ואם יש פה חובבי או חובבות כדורגל, אתם תזדהו, אני חושבת, עם המחקר הזה, מחקר שיצא בשנת 2010, ומה שעשו במחקר הזה זה הדבר הבא. לקחו אוהדי כדורגל משתי קבוצות יריבות. אז נגיד שאתה אוהד של נבחרת ברזיל, זה מה שרואים פה, אז לוקחים אותך ונותנים לך איזשהו שוק חשמלי, שהוא לא כואב ברמות מטורפות, אבל הוא מאוד לא נעים. אנשים באופן כללי לא אוהבים שנותנים להם שוקים חשמליים. בסדר, אז נותנים לך את השוק החשמלי הזה, כדי שתבין מה זה. ואז נותנים לך להסתכל על מישהו שהוא אוהד של אותה קבוצה. אתה אוהד של ברזיל, עכשיו אתה מסתכל על מישהו אחר שהוא אוהד של ברזיל, וגם המישהו האחר הזה עכשיו מקבל שוק חשמלי, ועכשיו אתה מרגיש כלפיו אמפתיה. א', כי אתה יודע מה הוא מרגיש, כי הרגע אתה בעצמך חטפת את השוק החשמלי הזה, וב', הוא אוהד של הקבוצה שלך, כן? אז אתה מרגיש כלפיו אמפתיה, ואם אנחנו מסתכלים, רגע, אני קצת מקדימה את זה, סליחה, לפני שנסתכל לתוך המוח, נגיד מה עוד עושים שם, לוקחים אותך עכשיו ונותנים לך שוב פעם להסתכל על מישהו שחוטף שוק חשמלי, אבל הפעם המישהו הזה שחוטף שוק חשמלי, הוא לא אוהד של הקבוצה שלך, הוא אוהד של הקבוצה היריבה. אז במקרה הזה, אם אתה אוהד של ברזיל, מראים לך אוהד של ארגנטינה, של מי שלא יודע, יש שם יריבות נוראית בין קבוצות הכדורגל ובין אוהדי הכדורגל, ובודקים מה קורה לך במוח ומה אתה מרגיש. עכשיו אני אראה לכם את המוח הנפלא שלנו. אז כשאני מסתכל על מישהו אחר חווה כאב, ואני יודע שהמישהו הזה הוא משלי, הוא אוהד של קבוצת הכדורגל שלי, מתעוררים לי במוח אזורי האמפתיה לכאב. הנה שוב פעם אותו ACC שהזכרתי אותו קודם, ואזורים אחרים, האזורים שעוזרים לי לחוות את הכאב שלו, להזדהות איתו ולהרגיש אמפתיה. נפלא. עכשיו תראו את המוח הממזרי שלנו,
עכשיו אני מסתכל על מישהו מהקבוצה היריבה, ואני יודע שהם מהקבוצה היריבה, וכשאני רואה אותו חוטף את השוק החשמלי, לא רק שלא נדלקים אצלי במוח אזורים של כאב, אלא נדלקים אצלי במוח אזורים ששייכים למנגנון העונג. זאת אומרת, אני מסתכל עליו חווה כאב, ואני מפיק מזה הנאה. אני נהנה לראות מישהו אחר סובל, רק בגלל שאני יודע שהוא אוהד של קבוצת הכדורגל היריבה. וזה חוזר לשאלה ששאלו אותי קודם לגבי אמפתיה וחמלה, ושאמרתי שזה אוטומטי, אז כשאנחנו ילדים קטנים, זה באמת אוטומטי. ילדים קטנים, שוב, מאוד קל להם להרגיש אמפתיה כלפי אנשים אחרים. ככל שאנחנו מתבגרים, האוטומטיות הזאת הולכת ויורדת, כי היא מתחילה להיות מושפעת מכל מיני תהליכים קוגנטיביים, כמו למשל, מה אני יודע על הבן אדם הזה. ואם אני יודע על הבן אדם הזה שהוא לא שייך לקבוצה שלי, אז אני כבר לא מרגיש כלפיו אמפתיה, זה כאילו שמישהו סגר את הכפתור של האמפתיה, ושוב פעם, אני יכול להיות אדיש לחלוטין למצוקה שלו, או אני יכול להנות מהמצוקה שלו, ולשבת ולהסתכל ולהגיד עוד, עוד, עוד שוק רשמלי, עוד, שיסבול, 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 בסדר? וזה עוד הכדורגל. ועכשיו יכול להיות שאתם אומרים לעצמכם, אבל זה לא חוכמה, כי כדורגל, למרות שאני כאילו מתייחס לזה קצת בזלזול, כדורגל זה משהו מאוד רגשי. אנשים שאוהדים קבוצות כדורגל, יש להם קשר עמוק, אני לא אומרת זה בזלזול, אני אומרת זה לחלוטין בהבנה. אנשים יש להם קשר רגשי עמוק לקבוצה שלהם, ומבחינתם היריבות היא אמיתית, זה חלוקה מאוד משמעותית לקבוצות, אוקיי? וזה לא חוכמה שכשיש חלוקה מאוד משמעותית לקבוצות, אני לא ארגיש אמפתיה כלפי אנשים ששייכים לקבוצה היריבה. זה ברור לכולנו. אז לא. ועכשיו אני אראה לכם למה גם כשהקבוצות הן חסרות משמעות לחלוטין, עדיין עצם זה שאומרים לי שמישהו לא בקבוצה שלי, זה כבר מחבל לי במוח את היכולת להרגיש אמפתיה. ואני רוצה לקחת אתכם אחורה בזמן, כמה זמן זה יוצא? זה 68, 2000 שנה, זה... לא טובה בחשבון. 40, 50, כמעט יותר מ-50 שנה, אני חושבת. לוקחת אתכם אחורה לתאריך, ה-5 לאפריל 1968, לכיתה ג' של המורה ג'יין אליוט, שאתם רואים אותה בתמונה. התאריך הזה הוא לא תאריך מקרי. האם מישהו יודע מה קרה ברביעי לרביעי 1968? גם אני לא ידעתי עד שלא בדקתי את זה, זה בסדר. זה משהו שהוא בתרבות האמריקאית הרבה יותר חזק, ואני אגלה לכם. ברביעי לאפריל 1968 התנקשו בחייו של מרטין לותר קינג, וזאת הייתה כמובן מכה מאוד מאוד קשה לתנועה למען זכויות האזרח וזכויות השחורים בארצות הברית. היום אנחנו יכולים יותר להזדהות עם זה, אני חושבת, עם מה שקרה פה אחרי רצח רבין, אבל זה באמת היה איזשהו שבר מאוד גדול, לפחות לאנשים בחברה האמריקאית שהזדהו עם המטרות של מרטין לותר קינג. והמורה ג'יין אליוט הייתה אחת מהנשים האלה, היא הייתה פעילה חברתית, פעילה למען שוויון זכויות ונגד אפליה. והיא החליטה שהיא רוצה ללמד את ילדי כיתה ג' שיעור שהם לא ישכחו. וזה שיעור בגזענות ובאפליה, ועד כמה קל לנו להישאב לתוך המקומות האלה של הפרדה בין קבוצות, והקבוצה שלי יותר טובה והקבוצה שלך פחות טובה. והיא הגיעה לכיתה באותו בוקר, והיא אמרה לילדים, אתם יודעים, יש פה בארצות הברית מצב של אפליה, יש פה אנשים שלא מקבלים את כל הזכויות שמגיעות להם. עכשיו, אני רק אגיד, זה היה בית ספר שכולו לבן, זאת אומרת, כל הכיתה שלה זה ילדים לבנים. והיא שאלה אותם, האם אתם רוצים להבין באמת מה זה אומר לחוות אפליה? מה זה אומר להיות מדוכא? מה זה אומר לא לקבל את כל הזכויות? והילדים בכיתה, ילדים חכמים, אמרו, כן, המורה ג'יין, אנחנו רוצים לדעת מה זה. היא אמרה להם, בסדר, אז אנחנו עכשיו נעשה ניסוי. אני מחלקת אתכם לשתי קבוצות, קבוצת העיניים הכחולות וקבוצת העיניים החומות. הילדים עם העיניים הכחולות, אתם יותר טובים, אתם יותר שווים, אתם יותר חכמים, אני אוהבת אתכם יותר ומגיע לכם יותר. הילדים עם העיניים החומות, אתם שווים פחות, אתם חכמים פחות, אני אוהבת אתכם פחות ומגיע לכם פחות.
וככה במשך יום שלם הם הסתובבו, כשהילדים עם העיניים הכחולות קיבלו זכויות יתר, למשל בהפסקת צהריים היה מותר להם לבוא ולקחת מנה שנייה מהקינוח, היא הושיבה את כולם בחלק הקדמי של הכיתה, היא שיבחה אותם כמה הם חכמים ואיזה יופי הם לומדים, והילדים עם העיניים החומות, הם לא קיבלו עוד קינוח, והיא הושיבה אותם באחורי הכיתה, והיא אמרה להם שהם לא כל כך טובים, והיא נורא נורא מאוכזבת מאיך שהם מבצעים בשיעור, וככה זה היה במשך יום שלם. ודרך אגב, מהר מאוד, הילדים נכנסו לתפקידים האלה מאוד בטבעיות, הילדים עם העיניים הכחולות התחילו להתנהג בהתנשאות ואדונות כלפי הילדים האחרים, והילדים עם העיניים החומות התחילו להתנהג בקניעות ובטייטנות, ועשו כל מה שאומרים להם, אז הם לקחו על עצמם את התפקידים בצורה מאוד מהירה, אני מזכירה לכם, זה ילדים בכיתה ג' והיום נגמר. שבוע אחרי זה, הניסוי התרחש בשנית, רק הפעם התפקידים היו הפוכים. הילדים עם העיניים החומות היו היותר טובים ויותר שווים ויותר חכמים, והילדים עם העיניים הכחולות היו היותר טיפשים והפחות שווים ועם פחות זכויות. וזה אמנם לא היה ניסוי מבוקר מדעי, כי לא תעדו שם את כל הממצאים, אבל מה שג'יין אליוט אומרת, דרך אגב, ידיים בחיים, מה שג'יין אליוט אומרת, זה שאחרי שהילדים עם העיניים החומות חוו אפליה על בשרם, כשהם הפכו להיות הילדים הטובים יותר, הם לא כל כך מיירו לאמץ את התפקיד הזה. הם היו הרבה יותר חסינים בפני החלוקה השרירותית הזאת לקבוצות, והחלוקה הזאת היא לחלוטין שרירותית, לעיניים כחולות או חומות, אין שום משמעות, אנחנו יודעים את זה, אבל מספיק שאומרים לילדים, עיניים כחולות זה טוב, עיניים חומות זה רע, הם מצייתים לחלוקה הזאת, וגם אנחנו כמבוגרים כמובן, זה לא רק של ילדים, של ילדים אולי אפילו הנטייה הזאת קיימת פחות. עכשיו, אני חושבת שחלק מכן בטח זזים באי נוחות בכיסא, ושואלים את עצמכם, וואי, אם היה לי ילד בכיתה ג' האם הייתי רוצה שהמורה תעשה לו דבר כזה? כי על פניו זה נשמע דבר אכזרי לעשות לילדים, וכנראה שהיום, אם מישהי הייתה מעיזה לעשות את זה בבית ספר, למחרת היא כבר הייתה מקבלת מכתב פיתורין. אבל הילדים האלה חזרו אליהם אחרי משהו כמו 30 או 40 שנה, עשו על זה סרט דוקומנטרי ודיברו איתם, והם כולם אומרים פה אחד, זה היה השיעור הכי חשוב שקיבלתי בחיים שלי. ואני אומר תודה למורה ג'יין שלידה אותי את השיעור החשוב הזה. כמובן שהיא דיברה איתם אחרי זה על כל מה שקרה, עשו עיבוד של החוויות, היא לא השאירה אותם במצב הזה. ואם זה מעניין אתכם, כדאי לכם להיכנס ליוטיוב, לא עכשיו, כי עכשיו אתם מקשיבים לי, אבל אחרי שתסיימו להקשיב לי, תיכנסו ליוטיוב ותקישו שם באנגלית ג'יין אליוט, אני אכתוב לכם את זה בצ'אט. נדמה לי שזה עם שני אל, אני לא סגורה על זה, אבל גוגל ידע למה אתם מתכוונים, פשוט תקישו ג'יין אליוט, או לחילופין, brown eyes, blue eyes experiment, ואתם תוכלו לראות ממש קטעים מתוך הכיתה, מישהו צילם את זה, מישהו הסריט את זה, אז אפשר לראות את זה, ואפשר לראות אותה, ואת הילדים, ומה הם אומרים אחרי שהם גדלו, זה מדהים, אני ישבתי והסתכלתי על זה, והייתי מרותקת, אז כל הכבוד, בעיניי לפחות, כל הכבוד לג'יין אליוט. עכשיו, אחרי ג'יין אליוט הגיע חוקר בשם פרופסור הנרי טאג'פל, והוא עשה מחקרים מבוקרים הפעם, והוא פיתח תיאוריה שנקראת תיאוריית הזהות החברתית, שבעצם מסבירה בדיוק מה קרה בכיתה של אותה מורה ג'יין אליוט. מה שג'יין אליוט בעצם עשתה זה לייצר מה שנקרא קבוצת פנים, וקבוצת חוץ, אין-גרופ ואאוט-גרופ. קבוצת פנים זה הקבוצה שלי, זה אנשים שאני תופס אותם כחלק מהקבוצה שלי, כחלק מהזהות שלי, ואני איתה. קבוצת חוץ זה כל האנשים שאני תופסת אותם כלא שייכים לי, כשייכים לקבוצות אחרות, אוקיי? וברגע שאנחנו יוצרים הבחנה כזאת בין קבוצת החוץ לבין קבוצת הפנים, זה מספיק בשביל לחבות אצלנו את כל המנגנונים של החמלה והאמפתיה, וטאג'פל להשתמש במה שנקרא פרדיגמת הקבוצה המינימלית. ומה הוא עשה בניסויים שלו? הוא הביא אנשים, והוא אמר, אני הולך לחלק אותם לקבוצות, וכל פעם אני אהפוך את הקבוצות האלה, או את החלוקה הזאת, לחלוקה יותר משמעותית. זאת אומרת, בהתחלה אני אתחיל בחלוקה שרירותית לחלוטין, ומה שהוא עשה זה לחלק אנשים לאנשים עם החולצות האדומות, ואנשים עם החולצות הכחולות. זאת אומרת, היו באים אנשים למעבדה, הוא היה נותן לחצי מהם חולצות אדומות, לחצי מהם חולצות כחולות, ואומר, עכשיו אתם הקבוצה האדומה ואתם הקבוצה הכחולה. ואז לאט לאט מוסיף עוד
מאפיינים של חלוקה שנים יותר ויותר משמעותיים, בסדר? אז חלוקה לא לפי צבע החולצה, אלא למשל לפי המגדר שלך, לפי המוצא האתני שלך, לפי המעמד הסוציו-אקונומי שלך וכו'. ובניסוי הראשון שלו הוא אמר, אני רוצה לדעת כמה מאפיינים אני אצטרך להוסיף בשביל לקבל את האפקט הזה של היריבות בין הקבוצות, ואנשים לא יחזבו אותו, ולתדהמתו, באמת לתדהמתו, הוא גילה שלא צריך להתאמץ. עושים חולצות אדומות וחולצות כחולות, מאפיין שרירותי לחלוטין, עכשיו זה אנשים שלא מכירים אחד את השני, הם לא נפגשו מעולם, הם באו למעבדה, אמרו להם שרירותית, אתם אדומים, אתם כחולים, ברגע שנעשתה ההבחנה הזאת, התחילה יריבות בין הקבוצות, הוא נתן להם אחרי זה לעשות כל מיני דברים, והוא הראה שהיריבות הזאת נובעת, אז תחשבו כמה מעט אנחנו צריכים בשביל לתפוס את עצמנו כנפרדים מאנשים אחרים, כשונים, וזה רק נפרדים ושונים, זה גם יותר טובים ויותר שווים, אוקיי? באופן טבעי אנחנו מזדהים עם קבוצת הפנים שלנו יותר, וזה מראה לנו איזושהי תכונה מאוד חשובה של המוח האנושי, וזאת התכונה של המוח שלנו נורא נורא אוהב למיין, לקטלג, לתייג ולשפוט אנשים אחרים, אוקיי? כשאנחנו פוגשים אנשים אחרים, שוב פעם, יש מנגנונים אוטומטיים במוח שלנו שמופעלים, ואומרים לנו, הבן אדם הזה הוא א', ב', ג', ד', ה', ו', כל המאפיינים שלו, זה אומר שהוא שייך לקבוצות הבאות, וזה אומר שככה אני צריך להתייחס אליו, אוקיי? עכשיו, בואו נגיד, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, והוא טוב, כי הוא עוזר לנו להתנהל בעולם בצורה מאוד יעילה, כן? זה איזשהו תהליך של למידה, ואני לומדת שכשאני מחלקת דברים לקטגוריות, ברגע ששמתי משהו בתוך קבוצה, אני כבר יודעת עליו המון, גם אם לא דיברתי איתו. בסדר? אז הדבר הזה הוא חשוב, כן? היכולת שלנו לחלק דברים לקטגוריות וללמוד מה מאפיין קטגוריות שונות, אי אפשר להסתדר בעולם בלי זה, אבל כמו תמיד במוח, אנחנו משלמים על זה איזשהו מחיר, והמחיר הזה מתחיל כשאנחנו ממיינים לקבוצות ומתחילים לתת תיוגים של טוב, רע. שווה יותר, שווה פחות. מגיע לו יותר, מגיע לו פחות. זה כמובן כל הבסיס לסטריאוטיפים ולאפליות ולדעות קדומות. זה בדיוק יושב על הנטייה הזאת של המוח לרצות לחלק אנשים לקבוצות ולהלביש על כל קבוצה מאפיינים. ואנחנו יודעים לאן הסטריאוטיפים האלה יכולים לקחת אותנו, ואנחנו צריכים להיזהר מזה. ורק להגיד שכשאנחנו נמצאים במצבי קונפליקט, ההבחנה הזאת בין קבוצת הפנים לקבוצת החוץ הולכת ומתחזקת ונהיית מאוד מאוד קיצונית. כשאנחנו בקונפליקט, קונפליקט זה מצב של איום, כי המוח שלי מפרש קונפליקט כתחרות על משאבים. כן? זה ממש איזשהו סוג של מאבק הישרדותי. וזה יכול להיות משאבים פיזיים, כמו אוכל ומקום לגור בו, אבל זה גם יכול להיות משאבים חברתיים, כמו הוא יתפוס לי, לא יודע, אנשים יאהבו אותו יותר ממני, או הוא ייקח לי את כל החברים, גם זה נתפס כסוג של מצב של איום. ובמצבים האלה, ברגע שאנחנו בקונפליקט, ברגע שאנחנו באיום, המנגנונים במוח שעושים את ההבחנה הזאת בין אני לאחר, בין קבוצת הפנים לקבוצת החוץ, הם נכנסים לפול גז, והם מאוד מאוד מעצימים את התחושה של הניכור והפער. כשאנחנו בתוך קונפליקט מול מישהו, הפערים בינינו הולכים ומתרחבים, ובמצבים מאוד קיצוניים זה יכול להוביל לתופעה שנקראת דה-הומניזציה, שזה בדיוק מה שקרה בגרמניה הנאצית. דה-הומניזציה זה מצב שבו אני כבר לא חושב על האחר כעל בן אדם. אני לא תופס אותו יותר כיצור אנושי שיש לנו המון במשותף, אני תופס אותו כמשהו שהוא לחלוטין אחר. לא אנושי, לא כמוני, אין לי שום דבר משותף איתו, ולכן אני יכול לעשות לו כל מה שאני רוצה, ואין לי איסורי מצפון עם העניין הזה. בסדר? וכמובן שאנחנו מסתכלים על אנטישמיות, אז המטרה שלה זה לעשות ליהודים דה-הומניזציה, וכשיהודים איך לעשות את זה טוב, זה גם עובד, כמו שראינו ב-1939. עכשיו, אני גם אגיד שגם מבחינה קשבית, כשאנחנו במצב של קונפליקט ואיום, אנחנו מפנים המון המון קשב לסיגנלים שמאותתים על תוקפנות, וזה עוד יותר מעצים את התחושה של הניכור והפירוד. אנחנו נשים לב לדברים הרעים שהבן אדם השני מנסה לעשות לנו, וזה מכניס אותנו למין אפקט כזה של כדור שלג, שהקונפליקט הולך ומחמיר, ואנחנו לא שמים לב
לפעמים שהוא דווקא מנסה לבוא לקראתנו, מנסה להתפשר, מנסה למצוא את שביל הזהב. בסדר? המוח שלנו פשוט מתעלם מזה, וכל מה שהוא רואה זה דגלים אדומים שמתרוממים. ואני מוסיפה לפה את אוקסיטוצין, תראו איך הכל מתחבר ביחד. אני חוזרת לאוקסיטוצין. אוקסיטוצין, דיברתי עליו קודם בתור ההורמון של החיבור והקשר והאינטימיות, וכמה הוא נפלא, ולחבק ולנשק, הכל מעולה. אבל, וזאת הסיבה שאני לא אוהבת שקוראים לו הורמון האהבה, האפקטים של אוקסיטוצין, סליחה, האפקטים של אוקסיטוצין הם אפקטים שהם מאוד מאוד תלויים בסיטואציה, וכשאני תופסת מישהו כשייך לקבוצה שלי, אוקסיטוצין יגביר את תחושת החיבור והקשר והאינטימיות, אבל אם אני תופסת מישהו ששייך לקבוצת החוץ, אוקסיטוצין יכול להגביר תוקפנות. בסדר? יש פה איזשהו פרדוקס, שוב פעם, אותו הורמון יכול להגביר נטיות חברתיות, או להגביר תוקפנות. ולכן היום קוראים לו ההורמון של ה-tend and defend. To tend באנגלית זה לטפל במישהו, ו-to defend זה להגן עליו, ולא בכדי. אני שמתי פה את התמונה של הלוויה הזאת שמגנה על הגורים שלה, והיא עכשיו במצב של איום, בסדר? בא מישהו ורוצה לקחת ממנה את הגורים, והגוף שלה מתמלא באוקסיטוצין. האוקסיטוצין הזה גורם לה להגן על הגורים שלה בכל מחיר, ולתקוף את מי שבא לסכן אותם. וככה בו זמנית היא יכולה להיות היצור הכי אוהב ועדין כלפי הגורים שלה, והיצור הכי תוקפני ומסוכן כלפי מי שבא לפגוע. וגם אנחנו כבני אדם, כשאנחנו בנוכחות של אוקסיטוצין, הוא יכול לגרום לנו להיות מאוד אוהבים וחמים כלפי האנשים שלנו, ולהיות מאוד תוקפניים כלפי אנשים של קבוצת החוץ. ושוב פעם, הסיטואציה פה משחקת תפקיד מאוד חשוב, מה אני חושבת על אנשים אחרים, איך אני תופסת אותם וכולי. הסינכרון הבין אישי. אתם רואים איך אני עוברת יפה את כל המערכות ומראה לכם את הצד הטוב והרע שלהם. אז הדבר האחרון זה הסינכרון הבין אישי, שגם אותו הזכרתי קודם כמשהו נפלא, וזה באמת משהו נפלא, זה משהו שמחבר אותנו ברמה הכי עמוקה ועוזר לנו ממש, ראינו, להיות על אותו גל. אבל גם סינכרון בין אישי זה משהו שאפשר לחטוף אותו ולהשתמש בו לרעה. ושוב פעם, אני בכוונה שמה פה תמונות של המון משולהם, או אתם רואים פה מימין את הנאצים שעושים את ה... אני לא אעשה את זה, אני לא אוהבת, שעושים את ההייל היטלר, ואת הצבא הנאצי צועד שם ברחוב, ואני מבטיחה לכם שכשהחיילים הנאצים צועדים שם, או כשהחבר'ה שם עושים הייל היטלר, הם כולם נמצאים בסנכרון בין אישי מטורף, כולם מסונכנים אחד לשני, זה גורם להם להרגיש כאילו הם חלק מקבוצה, וכשאתה חלק מקבוצה, אתה נבלע הרבה פעמים בתוך הקבוצה הזאת, אתה מאבד את האחריות למעשים שלך, ומתרחש מה שנקרא דה-אינדיבידואציה, כן? נכון, כותבים לי בצ'אט אפקט העדר, זה בדיוק אפקט העדר, אתה הופך להיות אחד מההמון, אתה כבר מאבד את האינדיבידואליות שלך, אתה קצת שוכח מי אתה, וגם אם בחיים שלך אתה בן אדם נדיב, רחום וחנון, כשאתה בתוך ההמון המשולהב, אתה יכול לעשות דברים איומים, איומים ונוראים, ולצערי אנחנו רואים את זה גם פה בארץ. אני רוצה להזכיר לכם, לפני כמה שנים היה פיגוע תחנה המרכזית בבר שבע, אני זוכרת את זה גם כי הייתי בבר שבע באותו ערב, אמנם לא שם, אבל הייתי שם, לימדתי איזה קורס, והיה שם פיגוע, נורא והיום, ואנשים נהרגו, וכמה שעות אחרי זה, כמה אנשים טובים במרכאות, תפסו איזשהו מהגר, שלא היה לו שום קשר לפיגוע, אבל הם החליטו שהוא היה מחבל, והם עשו לו לינץ'. הזיכרון שלנו מאוד קצר, הדבר הזה הוא מזעזע, כן? רצחו פה בן אדם בדם קר, הם לא ממש קיבלו עונש חריף אחרי זה, אבל זה בדיוק העניין, ואחרי זה כשמדברים איתם אומרים, אבל אני בן אדם טוב, אני נורמטיבי, אני אבא לילדים, יש לי משפחה, אני מתנדב. והנה, הרגתי בן אדם בדם קר, כשהייתי חלק מאיזשהו המון משולהב, ושוב, אני לא מורידה מאנשים את האחריות, אנשים יש להם אחריות למעשים שלהם, אבל צריך להבין עד כמה אנחנו פגיעים להשפעות של הסיטואציה, ועד כמה המנגנונים המוחיים שלנו יכולים לחטוף אותנו ולהפוך אותנו, ולהפוך אותנו לאנשים אחרים. וזה גם מסביר שוב את כל האמירות על אותם
חיילים נאצים, או לא משנה, פושעי מלחמה גם במלחמות אחרות, שעושים דברים איומים ונוראים, ובערב חוזרים הביתה לאישה והילדים, ושחקים איתם משחקים, ומחבקים ומנשקים, וזה היה אבא הכי טוב בעולם, וכולי. אז הסתירה הזאת היא קיימת, היא שם, ואסור לנו להתעלם ממנה. אם אנחנו מתעלמים ממנה, זה נהיה נורא נורא מסוכן. ולמה אני אומרת את זה? כי הרבה פעמים אומרים על אנשים שעושים דברים איומים ונוראים, שהם לא אנושיים, שהם פסיכופטים, שהם סוטים, שמשהו אצלם לא בסדר. צריך נורא להיזהר מהתפיסה הזאת, כי התפיסה הזאת נועדה להרגיע אותנו ולהגיד לנו, הדבר הזה, אצלי, הוא לא יכול לקרות. אני בחיים לא אעשה דברים כאלה. האנשים שאני מכיר בחיים לא יעשו דברים כאלה. זה יכול לקרות, זה קיים בתוכנו, וזה יכול להתפרץ החוצה, ושוב פעם, אנחנו צריכים נורא להיזהר מזה, אנחנו צריכים להבין שיש פה פשוט נטיות טבעיות של המוח שלנו, שלפעמים לוקחות אותנו למקומות מדהימים, אנשים שמסכנים את החיים שלהם בשביל אנשים אחרים, ולפעמים לוקחים אותנו למקומות אפלים ואיומים ונוראים, שלצערי חוזרים על עצמם, שוב ושוב ושוב. בסדר? אנחנו... קשה לנו ללמוד. אז הורדתי אתכם, עכשיו אני ארים אתכם חזרה, אוקיי? והשאלה היא מה עושים? האם אנחנו נתונים לחסדי המוח שלנו? והאם אנחנו באמת, בכל אחד מאיתנו יש איזו מפלצת שרק מצפה להתפרץ החוצה, ויכול להיות שדווקא אותם אנשים חריגים, זה דווקא אנשים הטובים והאמפתיים, ואנחנו יוצאי הדופן, והתשובה שלי היא לא. הגרעין הטוב והגרעין הרע, שני הגרעינים האלה נמצאים בתוכנו, כל אחד מאיתנו מכיל את הגרעינים האלה. השאלה היא איזה מהגרעינים האלה אנחנו בוחרים להשקוט ולטפח, ואפשר להשקוט ולטפח, ואת זה מראים חוקרי מוח, ואם חוקרי מוח אומרים את זה, אז חייבים להאמין להם, כי הם יודעים למה הם מדברים. אז אני חוזרת פה שוב פעם לפרופסור טניה זינגר, ומוסיפה פה גם את פרופסור ריצ'י דיווידסון, שגם עליו דיברתי לפני כמה הרצאות, והם שניהם במחקרים שלהם בודקים, האם אפשר לאמן אנשים ביכולות של אמפתיה וחמלה, ככה שאנשים באמת יוכלו לא להיכנס למצוקה אמפתית ולברוח מסבל של אחר, אלא לעבור ממקום של אמפתיה למקום של חמלה, ולבוא באמת ולעזור לאנשים אחרים, ובגדול להפוך את החיים שלנו ואת העולם שלנו למקום טיפה יותר טוב ממה שהוא עכשיו. והם עושים את זה גם דרך אימונים של מדיטציה. אני מצטערת, אי אפשר לעשות איתי הרצאה בלי להזכיר מדיטציה. אז יש, בתוך העולם של המדיטציה, יש מדיטציות שנקראות מדיטציות חמלה. אני אכתוב לכם את זה בצ'אט, גם אם תרצו לחפש את זה אחר כך. לא, אני באנגלית. מדיטציות חמלה. או, אתם יכולים לחפש באנגלית, זה נקרא loving. עכשיו אני בעברית, סליחה. נו, מחשב, תגיב. לא, זה לא אלך. מדיטציות חמלה. חושב שאני מסרב לה, או, עברתי לאנגלית. loving, kindness, זה השם האמריקאי, בסדר? מדיטציות חמלה או loving kindness, זה בעצם מדיטציות שבהן בן אדם מתאמן בלטפח רגשות של חמלה ואמפתיה כלפי אנשים אחרים, מתחילים מאנשים שאני מכיר ואוהב, שזה נורא נורא קל, אחרי זה עוברים לאנשים שאני לא מכיר, שזה עוד בסדר, והחלק הסופי והקשה ביותר זה לנסות לטפח רגשות של אמפתיה וחמלה כלפי אנשים שקשה לי איתם, שאני לא אוהב, שאני תופס אותם כאויבים שלי. וכשעושים את זה ומתאמנים בזה, אז בעצם מחזקים, אתם זוכרים, המוח שלנו פלסטי, הראיתי לכם שכל הנושא הזה של אמפתיה וחמלה, זה יושב על מנגנונים מוחיים, אז שאנחנו מאמנים את המנגנונים המוחיים האלה, דרך התרגולים האלה של המדיטציה, אנחנו בעצם בונים יכולות של חמלה ואמפתיה, וזה עוזר גם לנו, זה הופך אותנו לאנשים יותר בריאים. וחשוב לי גם להגיד שהרבה מהתרגולים האלה מלמדים אנשים להפנות את האמפתיה והחמלה לא רק החוצה, אלא גם פנימה. אנחנו השופטים הכי קשים של עצמנו, וכשם שאנחנו בטבעיות שופטים ויורדים על אנשים אחרים, אנחנו עוד יותר בטבעיות שופטים את עצמנו ויורדים על עצמנו, וזה גורם לנו סבל ומצוקה. אז חלק מהתרגול זה גם להיות אמפתיים וחומלים פנימה, זה מאוד מאוד חשוב, אוקיי? Okay. מאוד שיפוטיים, יצורים מאוד מאוד שיפוטיים. וזהו, עכשיו אני אגיד שמעבר לתרגל מדיטציות, בעיניי אמפתיה וחמלה זה משהו שתינוקות וילדים צריכים לקבל כמו
כמו שמקבלים אוכל וחמצן, זה משהו שצריך לדבר עליו, זה משהו שצריך לעשות כדי שילדים יראו וילמדו, אוקיי? כי זה לא חוכמה לשבת ולעשות מדיטציית חמלה, ואז לצאת החוצה ולעשות דברים איומים ונוראים לאנשים אחרים, ואני מכירה גם אנשים כאלה שיושבים כל היום ועושים מדיטציות, ועושים חמלה ועושים אמפתיה, אבל זה נשאר מוגבל לתרגול של המדיטציה, ובחיים האמיתיים זה לא יוצא. דרך אגב, מי שבאמת מתרגל, הסיכוי שזה יקרה הוא נמוך, בסדר? אנשים שבאמת מתרגלים עם כוונה אמיתית, ושוב, אנחנו רואים את זה במחקרים, זה לא נשאר רק ברמת התרגול, זה ממש מתחיל להיות חלק מהאישיות שלך וחלק מהאופי שלך, ואתה הופך להיות יותר רגיש, קודם כל אתה שם לב יותר למצוקות של אחרים, שזה משהו שקשה לנו, אנחנו שוב פעם, אנחנו נורא טובים בלהתעלם או לברוח מהדברים האלה, וכשאתה מתרגל אמפתיה וחמלה, אתה הופך להיות יותר מודע ויותר רגיש, ואתה מכיל את זה יותר טוב, ואז יותר קל לך לבוא ולעזור, אז גם אימונים דרך מדיטציה, גם דוגמה אישית שאנחנו צריכים לתת, גם להפנות תשומת לב של ילדים למעשים טובים בעולם, וזה נורא קשה, כי היום בתקשורת אנחנו כל הזמן שומעים רק על הרע והנורא, כי זה מה שמושך אותנו. אנחנו לא מספיק שומעים על הדברים הטובים ועל גבורה של אנשים, אז זה משהו שצריך, בהחלט, צריך לתת לו יותר מקום ויותר נוכחות, כדי שלא נחשוב שכל הזמן הכל נורא והיום. אני ממש מתקרבת לסיום, אני רוצה לתת לכם המלצה חמה ביותר לקריאה של ספר של בחור שגם אותו כבר הזכרתי, בחור, איש, חוקר מוח בשם רוברט ספולסקי, מי שהיה בהרצאה של סטרס, אני דיברתי עליו בהקשר של סטרס, זה הוא שכתב על הזברות, והוא הוציא לפני שנתיים ספר שנקרא Behave, והספר הזה בעצם מדבר בדיוק על מה שאני דיברתי עכשיו, בדיוק אותו קונפליקט, אותו פיצול בין היכולת שלנו להיות טובים לבין היכולת שלנו להיות רעים, ולכן זה נקרא Behave, The Biology of Humans at Our Best and Worst. אז מי שקורא באנגלית, שוב, זה לא תורגם לעברית, מי שקורא באנגלית, מומלץ, ממש ממש, ספר מעולה, אופן כללי, כל דבר שכתוב עליו רוברט ספולסקי, צריך לקרוא אותו. הוא גם נותן על זה הרצאות, אז גם אם תיכנסו לאינטרנט ותקישו רוברט ספולסקי, תוכלו למצוא, יש לו הרצאה TED בנושא הזה. אז אם אתם רוצים להעמיק, מעבר לשעה וחצי שאנחנו יושבים בה היום, אז שווה. ואני רוצה לסיים באיזשהו חומר למחשבה, בסדר? אנחנו רואים פה את אזור המזרח התיכון ממבט על. עכשיו, אני בטוחה ששמתם לב שעשיתי תמרונים מאוד מאוד מרשימים, בשביל לא להיכנס לפוליטיקה, ובשביל לא להיכנס לשאלות של שמאל וימין וכולי, כי זה לא המקום, וזאת לא המטרה שלי. בסדר? המטרה שלי רק שנבין יותר טוב באמת את הנטיות האנושיות האלה, שלפעמים יכולות לשגע אותנו, ולגרום הרבה נזק גם ברמה החברתית והאזורית. ותסתכלו על כל המילים האלה שמופיעות עכשיו על המסך, והמילים האלה מגדירות אותנו, בסדר? אנחנו חילונים או דתיים, אנחנו שמאלנים או ימנים, אנחנו נשים או גברים, אנחנו הומוסקסואלים או סטרייטים, אנחנו ספרדים או אשכנזים, אנחנו עולים חדשים או צברים, אנחנו ערבים או יהודים, ובטח יש פה עוד המון המון חלוקות ששכחתי. כל אחד מאיתנו מתמיין איכשהו לקבוצות האלה, כן? תחשבו לכמה קבוצות אנחנו שייכים. ודרך אגב, זה דבר חשוב, וזה עוד משהו שאמרתי לעצמי להגיד, וטוב שנזכרתי. המסר שלי הוא לא שאנחנו צריכים להתעלם לחלוטין מההבדלים בינינו ולרצות שכולם יהיו אותו דבר, אוקיי? זה אפשרי וזה גם לא טוב, כי בכל זאת ההשתייכות לקבוצה היא חלק מהזהות שלנו. ההשתייכות לקבוצה נותנת לנו תחושת ביטחון, נותנת לנו תחושה של חיבור, נותנת לנו תחושה של ביטחון פסיכולוגי, וזה נורא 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 חשוב, אוקיי? אנחנו לא רוצים להגיד כולנו בדיוק אותו דבר, אין בינינו שום הבדלים, לא. אבל אנחנו צריכים להבין שההבדלים בינינו הם הרבה יותר קטנים ממה שנדמה לנו, וכשהם הולכים ומתעצמים, הם יכולים לגרום באמת לנזקים עצומים. ולכן, כשאנחנו מסתכלים על אנשים, אנחנו צריכים לנסות קצת להתגבר על הדפוס האוטומטי הזה של לקטלג אותם ולמיין אותם ולשים עליהם מדבקות,
אנחנו צריכים רגע לראות את הבן אדם כבן אדם, להכיר אותו באמת, ולקבל אותו יחד עם כל הקבוצות שהוא שייך אליהם, אוקיי? אז הדבר הזה הוא חשוב, ואני חושבת שהסיפור הזה של הקורונה ממחיש שהדבר הזה רלוונטי לא רק ברמה החברתית, המקומית, של המזרח התיכון או של מדינת ישראל, זה חשוב גם ברמה הגלובלית. תתכוננו, הולך להגיע עכשיו משפט New Age, חבל על הזמן, אנחנו כולנו רקמה אנושית אחת חיה, אנחנו כולנו מחוברים אחד לשני, בין אם נרצה להכיר בזה ובין אם לא, אוקיי? תשימו לב שלפני כ-5 חודשים, מישהו בסין החליט שלאכול הטלף זה רעיון טוב, וארבעה או חמישה חודשים אחרי זה, כולנו יושבים בבידוד, והעולם במשבר כלכלי, אוקיי? מה שאני עושה בחצר הקטנה שלי, יכול להשפיע על כל כדור הארץ. עכשיו, אם הייתי אומרת את זה לפני שנתיים, היו מסתכלים עליי ואומרים, עוד יפת נפש. עכשיו אני אומרת את זה בלי להתבייש, כי המציאות מראה את זה, אוקיי? הווירוס הקטן הזה, אני לא אוהבת אותו, אני לא שמחה שהוא הגיע, אני לא מאלה שמאמינים שקיבלנו אותו בשביל ללמוד איזשהו שיעור, אבל הווירוס הקטן הזה יצר באמת אפקט פרפר, תודה רבה למי שכתב את זה, יצר אפקט פרפר מטורף, שמשפיע עליי ועליכם, והתחיל איפשהו בצד השני של כדור הארץ, בסין, בסדר? אנחנו באמת מחוברים אחד לשני, בדרכים מאוד מאוד עמוקות, ושוב פעם, אנחנו צריכים להבין את זה, כי אני חושבת שאם נבין את זה, אפילו ברמה הקוגניטיבית, כן? לא מהמקום המתייפייף, אפילו ברמה הקוגניטיבית, אם נבין שזה המצב, אנחנו נתחיל להיות קצת יותר אחראים למעשים שלנו, וקצת יותר לחשוב לא רק עליי ועל בני ביתי, אלא לחשוב גם על אנשים אחרים, ולחשוב על איך מה שאני עושה היום, יכול בעוד 5 חודשים לגרום סבל נוראי לאנשים אחרים, או לחילופין, איך מה שאני עושה היום יכול להפוך את העולם למקום הרבה יותר טוב. ולשמחתי היום, אנחנו רואים שיש הרבה טוב. אנשים עושים דברים מדהימים סביב הווירוס הזה, ההתנדבות והעזרה לקהילה וההתארגנות, כן? זה באמת מחמם את הלב, וזה בא בדיוק מאותם מקומות, אוקיי? אז תזכרו שהדברים האלה קיימים אצלנו במקביל. הצלחתי לסיים בזמן, אני מאוד גאה בעצמי. אני אתייחס רגע, לא, מה עשיתי? אז פה רק אני אגיד, יש לכם פה לינקים, כמו שאני תמיד שמה לינקים לכל המקומות שבהם אנחנו נמצאים, באינטרנט, פייסבוק, אתר, יוטיוב. הכי קל להיכנס לגוגל ולהקיש מרכז סגול. רגע, עכשיו אני באנגלית שוב פעם. מרכז סגול למוח ותודעה. בסדר? חפשו אותנו. גם ההרצאה הזאת תעלה, גם לפייסבוק וגם ליוטיוב, אני מתחשה כבר מחר היא תהיה שם, בסדר? זהו, אני מקווה שהצלחתי לתת לכם ככה איזושהי תמונה מורכבת של הנפש האנושית, תעזור לכם להבין קצת יותר טוב את ההתנהגויות המאוד מוזרות שלנו לפעמים. ואני באמת מודה לכם שהייתם איתי, זה לא, אני חייב להגיד, זה לא מובן מאליו שאנשים ככה באים בערב לשמוע הרצאה, זה מחמם את הלב, ושמחתי לראות אתכם, ואני לא יודעת, אולי שבוע הבא נתראה, אולי לא, אתם תדעו על זה בימים הקרובים. תודה, ותהיו אנשים טובים, תהיו אנשים טובים, תטפחו את הגרעין המואר. תודה רבה. זהו, אני מפסיקה את הווידאו.